שלום לכולם, דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. אנחנו ממשיכים היום עם רפואת עמוד שדרה, כי היא כל כך כל כך כל כך חשובה לבריאות שלנו. בואו נסתכל רגע על הגולגולת שלנו, שבתוכה יש את המוח, והמוח ממשיך כמוח שדרה בתוך עמוד השדרה. הוא עובר בתוך החוליות הצוואריות, הסרוויקליות, C1 עד C7, וכל עצב שיוצא מאותו אזור משפיע על אזור מסוים, והיום אנחנו הולכים להתמקד רק בצוואר. אז הצוואר יכול להשפיע על העיניים, על האוזניים, על הפה, על הלוע ועל הידיים. זה במעט מעט שאני נותן לכם. זה יכול להשפיע על עוד דברים, אבל אלה דברים מאוד מאוד חשובים. הרבה ילדים, ואחר כך כמבוגרים, שיש להם בעיות בזילה ובעיות ראייה, בעצם המקור שלהם תהיינה הפרעה ב-C1 ו-C2 שמזינות את העיניים. ועל ידי טיפול כירופרקטי שאנחנו מכווננים את החוליות האלה, חלק גדול מהבזילות ובעיות הראייה נפטרות. אפילו עד 96% מהאנשים שמגיעים אלינו, אנחנו רואים את זה בצורה מחקרית, שזה מה שמתרחש. אותו דבר עם בעיות שמיעה, ואותו דבר עם בעיות של אגירת נוזלים באוזניים. אחרי שאנחנו מסדרים את החוליות 1 ו-2, C1 ו-2, אנחנו רואים שיפור ניכר בירידה בצורך לניתוחים של כפתורים והלאה, ובעיות שמיעה אצל ילדים. פשוט מדהים לראות. כי אנחנו לא הולכים ישר לאיבר הסופי, לעין או לאוזן, אנחנו הולכים למקור שמזין אותם עצבית, ולכן זה כל כך חשוב. אז רפואת עמוד שדרה היא כל כך קריטית, כי היא בעצם חולשת על הכל, ואם ישנם הפרעות בדרך של החוליות ועל ידי חסימה של מוח השדרה והעצבים שהולכים לאותם איברים, זה יגרום לבעיות ולחולי ולכאבים. אז אנחנו, שאנחנו מטפלים בחוליות האלה, והיום אנחנו הולכים לדון רק בחוליות הצוואר, אנחנו יכולים לעזור בצורה משמעותית מאוד לבעיות אוזניים, לבעיות עיניים, שמיעה, שיווי משקל ותקלות בידיים, ירידת כוח, כאבים, הקרנת כאבים והלאה. תודה שצפיתם.